ומעבר להפרת סדר וחסימת המתגייסים שאנחנו רואים הבוקר, מדובר במתקפה על שלטון החוק, על הממלכתיות, מתקפה על מדינת ישראל. כן, זו מתקפה של תומכי הקואליציה על מדינת ישראל בעת המלחמה. ואני חייב לציין שזה המשך ישיר למה שקרה בשבוע שעבר בשדה תימן. убабейт лит. Ле прица амуфрат, ле басис цваи, бейт один от цваи. А прица ше увилюта сарим ве хавре кнесет мя коалиция. Ве зо миткафа гам аль шельтона хок, ве гам аль ле мемлахтиют. Миткафа аль мединат Исраэль бета милхама. Зо бгия ба битхона медина. Откама мацав хамур. אין אף עצור או נחקר מהאירוע הזה בבית לית, גם מתוך אלה שהכו חיילי צה"ל בבעיטות ובאגרופים. כולנו ראינו את התמונות האלה, אבל אין עצורים ואין נחקרים, כי השר לביטחון לאומי הוא ליצן ועבריין מורשע שמעודד עבריינות ותקיפה של חיילי צה"ל. זו עובדה.